אוקיי, שלום. חיקוי. חיקויים, אתם מוכנים? נתחיל מהכי קל. אחי, נשברה הדלת פה במדף. בידור! אז את הפרצוף המופתע שלך. חיקוי של שר? תמיד עושה קליקים מוגזמים כאלה. אז מה קורה, חבר'ה? מה שקורה בך? אוקיי. יש לי מאוד קשב וריכוז. יאללה, חיקוי של גל. שנייה רגע, גבר. מה, רוני, מה אתה רוצה? סתם, אמרתי שאני אוהב את החיים שלי, מה קורה? אל תברי איתי בחיים! בואי נטוס לברצלונה. קיצור, רוני, אני עסוק. מה אתה, מה קורה? חיקוי של רוני. רוני, מה צונת בגל? שהוא אף פעם לא גוזר ציפורניים, אוקיי? לא, הנה חיקוי שקשני, אתה מוכן? מה עושים? מה עושים? אתה לא תעשיתי משחק אם אתה גבר? לא, בכלי! רגע, מה אתה חושב שיקור? כבר עליה נסיכה חיים שלה, תראה איזה אפיין, אני וההורים שלה כבר ככה, ככה, אנחנו ביחד כל חיים של... אז מה, איפה את רוצה לישון הלילה? בחיים לא אמרתי דבר כזה. לא, אתה רוצה לראות את השר שהוא שיקור? אחי, בואי, פאפה את הפרצוף, ידבא! בוא שיהיה כיף, אחי, בוא שיהיה כיף, אחי! שעשה עם כולם! תקרות לעצמך את היד, גבר, תקרות לעצמך את היד בשביל הוולוגים. אז אנחנו נוסעים עכשיו למשחק כדורסל, VIP על הפרקט, פעם ראשונה שלי במשחק כדורסל, ואני מקווה שיהיה מעניין. אורין, את מוכנה לזה? יו, אני מתרגשת. נולדתי מוכן. לידור, אתה מוכן לזה? תפנה אליי בכלל. לידור, אתה מוכן לזה? גמור את זה. אני רק רוצה להגיד שההצלחה לא שינתה אותי. יאללה, קדימה, יש לנו תחרות בריאה. קדימה. תעבוד, קדימה. איזה גרוע הייתי. וואו. זה מה שהוא כתב לחבר עם שרה, תזרוק איתי חולצה. באהבה, אני אעשה את זה. לא אמרתי, מה קרה? חיים, התנהג לא לעניין. אתה קשרת אותו? הוא זרק עליי קשיו כל הדרך. למה אתה קשור? כשרמדתי לך כל הדרך וזרקת לך קשיו, כי אתה חייל שלי. שר, בוא נלך, נשאיר אותה פה. אתה יודע, תן לי שתי דקות ואני משתחרר, נשבע. יואו. עומד, תתחיל אותך קר, כל החום גוף ירד, אחי, תראה מה יקרה. מה אתה מעדיף, שמיכה או כוס וודקה רדבול? הכאב הזה הוא יותר מה שהיה קודם? כן, כאב זה הכי חזק. ואני מרגיש את זה. פצוע, קשה להודים מה יש לו. אני שמח שאתה עושה ממני צחוק. איך זה התחיל אני אסביר לכם. אני ישבתי בחדר עריכה, ופתאום התחלתי להרגיש כאבים ביד, בזרוע ובחזה. אמרתי לידור, אחי, אני לא מרגיש טוב, זה לא סטנדרטי, והלכתי לשכב בחדר. מפה לשם לידור קבע לי תור, למה אני לא הייתי קובע שום תור. בן 25, לא מוכר במרפתנו. תעקבי אחריי, יש לי 300,000 סאדים. פעם אחרונה נבדקת ב-2010, אתה כזה חסר אחראי. סליחה, זה טרמינל 3. נכון, מי שיש לו מכנס ירוק, אתה סומך עליו פה? כן, הכי מצחיק שרואים אותנו פה עם המצלמה ולא מתייחסים אלינו ברצינות. גם בלי המצלמה בינינו, אף אחד לא מתייחס אליך ברצינות אף פעם. זה כמו צמיד של טומארלנד. רק פחות כיף. זאת וילת מייבה בחדשה? עשינו מקודם קג"ב. כן. ונמצא שאני לא רוסי. תחשבו כמה אצבעות היו פה. בודקים עכשיו את הדם? תוך שעה נדע. אם יש קליק בית או אין פאקינג קליק בית. אחי, אני אדבר איתך על זה, אחי. סף. לא רוצה לתפוס את הריאקשן. נו. שבסוף אין לי כלום. ידעתי, אחרי אחד. אני בגל פה, ואני עושה לו קואוצ'ינג, תקשיב. הולכים למתוח אותנו. אוקיי, שר הולך לבוא ולהגיד, וואלה, יש לי מחלה סופנית, כנראה אני צריך לסגור את הווילה. אמרתי לו, גל, בוא נתכונן מעכשיו על ריאקשן ממש עצור. אנחנו איתך, אחי, מה שצריך, וזה, וזהו, בא אין לי כלום. אין לך גבולות! הייתי גמור! אבל אין לך גבולות, אני לא יודע מה מתיחה ומה לא. וזה עולם, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שחויכתם. היה לי חשוב לשתף אתכם בכל מה שהיה, כי זה אחלה שיעור לחיים. שורה תחתונה, אני הרגשתי ממש לא טוב, היו לי לחצים בחזה, והחלטתי להיבדק. הלכתי לרופאה והיא הפנתה אותי לבית חולים, ושם עשו לי בדיקות דם ו-EKG, והבדיקות הראו שהכל בסדר, אבל אני יודע מה הרגשתי. ואני לוקח את זה כסימן, אז החלטתי להפחית בשתייה, לסדר את השעות שינה ולחזור להתאמן בכל הכוח, ואני ממליץ גם לכם, תשמרו על עצמכם ותקשיבו לגוף שלכם. שאלאוט ענק לגל בן ארויה, גל תודה רבה שאת צופה, תרשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא חברים, לאהבתכם.